שתיים ודקה. שלום לכולם, אני ענבר בלום, מנהלת תוכניות בזירת צמיחה. אנחנו משיקים היום ושמחים להשיק את המסלול שלנו יחד עם משרד התקשורת על מנת לקדם את תשתית הדור החמישי ויישומים כלפי, על גבי הדור החמישי. אנחנו מאמינים מאוד בתוכנית הזאת, והיום מקווה שתלמדו כמה שיותר עליה, איך מגישים בקשה לרשות, ובכלל, מה אנחנו מצפים מכם, היזמים. אז מה בעצם יהיה לנו היום? דברי פתיחה מאהרון אהרון, מנכ"ל רשות החדשנות. לאחר מכן לירן אבישר בן חורין, מנכ"לית משרד התקשורת, שככה ביחד רקמנו את התוכנית. בהמשך, טל אלימלך, מנהלת תחום בכיר רגולציה וחדשנות, ידבר על האתגרים בשוק התקשורת, מנועי צמיחה, ביישומי דור חמש, ולמה בעצם הם מצפים, איזה פרויקטים אנחנו רוצים לראות. בהמשך, צביקה גולצמן, סגן ראש זירת צמיחה ברשות החדשנות, יציג את המסלול 5G, את תוכנית הפיילוטים עצמה, הביטס אנד בייטס ולמה לשים לב, ובסופו של דבר, טיפים של האלופה, כתוב אלופים, אז בעצם של האלופה, איילה זוארץ, איך מגישים בקשה תמיכה לרשות, מה שמים לב, ובסוף, אם אנחנו לא נענה על שאלות והתשובות שלכם, יהיה לנו עוד סשן של שאלות ותשובות. מעולה, בואו נתחיל. אהרון אהרון, מנכ"ל רשות החדשנות. טוב, אז קודם כל, אחר הצהריים טובים, תודה ללירן ממשרד התקשורת, מנכ"לית משרד התקשורת, בהצלחה. זירת צמיחה ברשות החדשנות משתפת פעולה עם כ-16 משרדים ממשלתיים, בתקציב של 280 מיליון ש"ח, ודרך מסלול הפיילוטים, כאשר בערך שליש מתוכם זה של רשות החדשנות, והיתר זה מהמשרדים המשתתפים. הקול הקורא הזה זה קול קורא ראשון, גם אחרי, כתבתי אחרי הקורונה, אבל חבר'ה, הקורונה עוד לא אחרי, אבל בואו נקרא לזה אחרי הקורונה, ככה בשביל הדיון שלנו, וזה קול קורא ראשון עם משרד התקשורת, אז פעמיים הצלחה. התוכנית זה בעצם התנסות ראשונית בהטמעה של 5G בישראל, ואני חושב שפה זה מאוד מאוד חשוב שאנחנו נשתף פעולה כדי לקדם חדשנות בנושאים האלה, והתשובות, שזה אחד הדברים היפים, הם כבר יהיו בסוף השנה הזאת. כלומר, עד 2020 תהיינה תשובות, מהבחינה הזאת זה באמת תהליך מהיר. אתרי הפיילוטים יכולים להיות אצל 4 מפעילות שזכו במכרזים, וגם אצל מרכזי נוב של חברות בינלאומיות וחברות ישראליות וכו'. כאשר כמובן, אנחנו, אם זו חברה בינלאומית, היא צריכה להיות קב"ם, ואם זו חברה ישראלית, אז זו חברה ישראלית וכו'. התקציב שלנו זה 9 מיליון ש"ח, כאשר מתחלקים לא שליש, שני שליש, כי משרד התקשורת היה אגרסיבי, אז 5 מיליון של משרד התקשורת והעברה שלנו, ואנחנו מקווים שאפשר יהיה לממן בעזרתם כ-15 פיילוטים, ואני באמת מאחל בהצלחה לכולנו, גם הנוכחים בוובינר הזה, ובעיקר למשרד התקשורת ולנו, כדי שבאמת נצליח לקדם את ה-5G בישראל. תודה. תודה רבה, אהרון. אתה גילית את כל הסודות, זה מצוין. גיליתי את כל הסודות, אבל אמרו לי לא לבוא עם סנדלים, אם אתה בא עם סנדלים, אז אל תראה אותם על השולחן, אז בסדר. בסדר, בסדר גמור. אז נמשיך באמת עם ברכות מלירן אבישר בן חורין, מנכ"לית משרד התקשורת. אהלן, חבר'ה, שמחה להיות פה, שמחה על השיתוף פעולה הזה עם רשות החדשנות, שככה נרתם לסייע לנו להגשים את החזון שלנו בנושא תקשורת וחדשנות והמפגש ביניהם. אנחנו נמצאים בסיומו של מכרז הדור החמישי, אנחנו צופים שבשבועות הקרובים אנחנו נשלים את הענקת הרישיונות והתדרים לדור החמישי, ואנחנו גם נמצאים בתחילתה של פריסה מסיבית של סיבים אופטיים במדינת ישראל. זאת מהפכת תשתיתית של פעם ב-20 שנה, אולי יותר, ונלוות לה בינינו הרבה מאוד משמעויות. חלק מהמשמעויות הם ההסתכלות המאוד רחבה שלנו כמשרד תקשורת על שוק התקשורת, מעבר לחברות הגדולות ולמפעילות הסלולר. אנחנו היינו רוצים להמריץ את תעשיית התקשורת ואת ההתפתחות הטכנולוגית בתוך ישראל, בתחום התקשורת ובפרט
ביישומים הטכנולוגיים ובמוצרים שבסביבת הדור החמישי. יש לנו שאיפה שישראל תהיה במובילות משמעותית בזירה הזאת של יישומי הדור החמישי, וזאת אחת הסיבות שחברנו יחד לשותפות הזאת עם רשות החדשנות. אני יכולה לומר לכם במעמד הזה, לכל מי שייכנס למאמץ הזה איתנו, שמשרד התקשורת מחויב להפעיל את כל הכלים שעומדים לרשותו, רגולטורית, החל מתדרי ניסוי שמאפשרים איזשהו מגרש משחקים לשחקנים בתחום הזה, המשך בשחרור תדרים, בהסרת חסמים רגולטוריים למיניהם, כפי שתציפו אלינו במהלך העשייה, אנחנו במחויבות גבוהה מאוד לאפשר לישראל את המובילות הטכנולוגית בסביבת הדור החמישי. אז זה חשוב לנו שתדעו, חשוב לנו לשים את זה על השולחן במסגרת השותפות הזאת. אני מאחלת לנו בהצלחה, אני מקווה לראות הרבה מאוד שחקנים, ואני אומרת לכם, בהמשך לדברים של אהרון, זה מבחינתנו הכל קורה הראשון, אנחנו מקווים שהוא ימריץ תנועה בזירה הזאת, ואנחנו מצפים להמשיך בזה לקולות קוראים נוספים. אז שיהיה לנו הרבה הצלחה, לכל המשתתפים פה, ורב תודות לצוות של רשות החדשנות ולצוות משרד התקשורת שנמצא איתנו במהלך הזה. תודה רבה לירן. באמת ככה משתתפים לאט לאט עולים, אנחנו כבר 72 משתתפים כאן. אז ככה נמשיך הלאה. טל אלימלך, מנהל תחום בכיר רגולציה וחדשנות במשרד התקשורת, שבאמת הוא היה חלק מאוד מאוד גדול לרקום את התהליך הזה מולנו, יציג לנו עכשיו את האתגרים בשוק התקשורת ומנועי צמיחה. טל, שלום. שנייה אחת, זהו. אז שלום לכולם, אני טל מלך, אני מאגף כלכלה במשרד התקשורת. בשלוש שנים האחרונות אני עוסק כמעט בצורה מלאה בפרויקט הדור החמישי, דרך משרד התקשורת. עד עכשיו עסקתי בעיקר במכרז התדרים ולהביא את הטכנולוגיה לישראל. ועכשיו עם סיומו של מכרז התדרים, אני שמח להתפנות לעסוק ביישומים של הדור החמישי ובעולם הזה, ומכאן מהתוכנית הזאת להשיק עולם ומלואו, אז אני מאוד שמח ונרגש עם השותפים שלנו לצאת לדרך. אני אנסה ככה בדקות הקרובות, ממש על קצה המזלג, גם לתת איזושהי טעימה קטנה מאתגרים שיש לנו היום בשוק התקשורת, בפוקוס על שוק הסלולר ומצבנו, וגם איך אנחנו צומחים מפה ומה אנחנו רואים שההזדמנות מתוך התוכנית הזו. אז נצלול לפרטים, ובראש ובראשונה האתגר המרכזי שלנו זה צריכת הדאטה בישראל. אז אם תוכלו להסתכל, אנחנו מציגים פה את הנתונים האגרגטיביים של רשתות הסלולר בצריכה הדאטה בשבע שנים האחרונות, ומי שקצת מכיר את התחום ומכיר את החזיות וגידולים שחזויים בצריכת הדאטה, אז ישראל בהחלט מכה את כל התחזיות. אנחנו ראינו בשבע שנים האחרונות גידול של פי 14.5 כמעט, בצריכת הדאטה בישראל, זה נתונים בפטאבייט, זה בעצם מיליון ג'יגה, ואנחנו מדברים על 900 פטאבייט ב-2019, ואנחנו נשבור את זה בשנת 2020, בייחוד עם הקורונה, שהציב בפנינו עוד איזשהו אתגר. בעצם מה שאנחנו רואים זה שבישראל יש איזשהו נער דאטה מאוד מאוד גדול שזורם, וברגע שרשתות התקשורת מציבות לו צינור, אז הצינור הזה מתמלא ומתמלא מהר, והוא רוצה עוד, והוא זקוק לתשתיות מאוד מאוד מתקדמות. אז קצת מהאתגרים שיש לנו בשוק הסלולר. שוק הסלולר שקיים בישראל כבר מספר עשורים, עבר בעשור האחרון מהפכה מאוד מאוד גדולה, ואחת הדרכים שלנו לבוא ולהתבונן ולהסתכל, זה איזשהו שינוי ששוק הסלולר חווה בהכנסות שלו.
בעצם מ-2010, שהייתה נקודת המפנה, חלה ירידה בהכנסות שהשוק הזה מייצר. השוק הוא גם אחראי ל-50% מהכנסות כלל שוק התקשורת. גם השירותים, הכנסות משירותים, משירותי הדור השלישי, הרביעי, כל מה שהשוק הסלולר יודע לייצר, באותה מגמה, בהתאמה, ב-2010 הגיע לשיא מהפכת הסלולר ונכנסו פה סכנים חדשים, זו מהפכה שאנחנו מאוד מאוד גאים בה ומשרתת מאוד את רווחת הצרכן, אבל היא גם יוצרת שינויים משמעותיים בשוק ומשנה את אופיו, למדנו להכיר מוצרים חדשים, חווינו איזושהי מגמה עולמית מאוד ברורה של מעבר לחבילות הכל כלול, וזה מייצר את ההשפעה שאנחנו חווים ורואים, וזה בהחלט מוסיף אתגר כשאנחנו נכנסים לעידנים של השקעות והטמעת טכנולוגיות. בעולם ב-2010 מה שקרה זה שהושקו רשתות מסחריות של הדור הרביעי, ובישראל רק, לצערנו רק בשלהי 2015 התחלנו להשיק את רשתות הדור הרביעי, זה יצר לנו איזשהו פיגור תשתיתי, גם לצערנו זמינות התדרים בישראל היא קצת שונה לעתים, ובדור הרביעי התחלנו משכבת תדר טיפה יותר גבוהה, מה שיצר לנו אתגר נוסף באיכות הרשתות. אז אם אני מסתכל, וזה מדד אחד שהוא יחסית מאוד פשטני, אבל הוא מאוד נוח להסבר על מצב הרשתות בישראל, נשווה את מהירות ההורדה כפי שאוקלה, החברה שעושה את ספיטסט, מציגה, אז אתם יכולים לראות שמהירות ההורדה בישראל ב-2019 וב-2020 הייתה סביב ה-23-24 מגביט, ומהירות העלה בהתאם, אבל מה שמשתנה זה הדירוג הכולל של ישראל. ולמה זה משתנה? כי בעצם הרבה מאוד מדינות בעולם עושות קפיצה וצמיחה ושדרוג, ולנו היה עיכוב שהוא משמעותי, ואת העיכוב הזה אנחנו בעצם רוצים היום לבוא ולשנות ולהשפיע. נעשה איזה זומין קטן, אז אנחנו, אם אנחנו משווים את עצמנו לעשר המדינות המובילות היום במדדים, אז אנחנו יכולים לראות שהרבה מאוד מדינות או שמרו על מקומם ועל איכותם, או עשו קפיצת מדרגה של עשרות אחוזים בביצועים וביכולות, וישראל לצערנו אפילו חוותה ירידה בין 2016 ל-2020, וזה פער נוסף שאנחנו רוצים לבוא ולסגור. אז כשאנחנו מסתכלים היום על המדד האחרון העדכני שאוקלה מפרסמים, נכון ליולי 2020, אנחנו מקומים במקום ה-93, כשהשכנים המרכזיים שלנו, מדינות כמו אקוודור, בליז, הונדורס, אם אני משווה או מציג את התוצר הלאומי לנפש, מול המדינות האלה אנחנו רואים שישראל היא מדינה מאוד מאוד מתקדמת, לעומת המדינות האלה, והמיקום שלנו במדדים הבינלאומיים בהחלט לא תואם את מצבה של מדינת ישראל ואת המקום שאליו היא שואפת להגיע ולהיות פה. אנחנו קראנו לזה לא מזמן בחוות הדעת שפרסמנו, שאומת הסטארט-אפ הולכת יחפה על ציפה של מהפכת המידע, אבל מפה זה נקודת המפנה ונקודת השינוי שבה אנחנו רוצים לבוא ולסגור את הפערים ולעשות את הקפיצת מדרגה קדימה. ואחרי שסיימתי לדכא את כולם, נעבור לצדדים היותר אופטימיים. כן, אנחנו מחכים. כן, אז מעכשיו זה יהיה קצת יותר שמח. אז הראייה שלנו כחזון של משרד התקשורת הוא לבוא ולהוביל תשתיות התקשורת במדינה לקראת עידן חדש, עידן עולמי, שאנחנו חווים אותו, שהוא מתבטא בעידן דיגיטלי מאוד מאוד משמעותי, עם טכנולוגיית הדור החמישי בעיקר בהובלה. אנחנו חושבים שהטכנולוגיות והתשתיות האלה הם מנוף הצמיחה של מדינת ישראל, והן צריכות לבוא ולחזק את המעמד שלנו ולהוביל אותנו קדימה. אנחנו רוצים לאפשר לציבור את כל שירותי התקשורת המתקדמים, לעשות הסדרות שמעודדות השקעה, פיתוח תשתיות, לקדם את התחרות,
ולייצר פה מפחה ארוכת טווח. זו נקודה מאוד חשובה, אנחנו למעשה משנים גישה כדי לקדם את התשתיות בתור רגולטור, קצת אפילו הופכים את ה-DNA שלנו. אנחנו רואים היום תפיסה שאנחנו לא רק חייבים לכתוב הוראות רגולטוריות, אלא אנחנו עובדים בתפיסה שהיא מאוד מעודדת השקעות, יצרנו מודלים של תמריצים, במכרז אנחנו משיקים פה את התוכנית הזאת, שמאוד גאים בה, ואנחנו מתכננים עוד הרבה מאוד פעולות, כדי להגשים את החזון ואת הייעוד. ממש במילה אחת, יש לנו מפת פעילות מלאה, אם זה מכרז התדרים ומתווה הסיבים שלירן דיברה עליה, והסדרות של הספקטרום ומדיניות בכל מיני תחומים, וגם בנושא הסייבר, וזו מערכת שלמה של פעולות שאנחנו מבצעים כדי שהתשתיות ויוכלו לבצע את הקפיצת מדרגה שאנחנו רוצים. ומפה זה הרגע לבוא ולהשיק את התוכנית הזאת ואת הפיילוטים. אנחנו רואים בתוכנית יישומים של הדור החמישי את המנוע הצמיחה של התשתיות האלה ואת הדרך לבוא ולקדם תשתית של דור חמש במדינת ישראל, לייצר אקוסיסטם בין חברות התקשורת, תשתיות תקשורת, לבין עולם של יישומים, ולחבר את זה לכל הוקטורים שבהם אנחנו חיים, וזה עולם רחב וגדול, עם המון המון אפשרויות, שאותו אנחנו רוצים לבוא ולבחון ולראות איך אנחנו מרימים וממנפים קדימה. אז מה בעצם מטרת המסלול? אנחנו בוודאי שאנחנו רוצים להגדיל את הפריסות של כל התשתיות תקשורת המתקדמות בישראל ולהביא לשיפור המשמעותי שלהם. אנחנו רוצים לפתח את עולם היישומים השונים. אנחנו חושבים שעולם היישומים זה מנוע צמיחה מאוד מאוד חשוב. אנחנו רואים באקוסיסטם הזה לא רק פיתוח של תשתיות, אלא גם פיתוח של הרבה מאוד וקטורים של אורחות חיינו, שיביאו סטארט-אפים וחברות ותעשיות שלמות שיכולות להתפתח ולקום על הדבר הזה ולצמוח, וזה יביא אותנו לנקודה השלישית, שבעצם המטרה שלה זה לבוא ולהגביר פריון בענפי הכלכלה השונים, ולהגיע לפיתוח מאוד מאוד משמעותי. לצורך זה אנחנו באים ואומרים, אנחנו מחויבים לתהליך לא רק בתוכנית הפיילוטים, אלא גם בכל המעטפת הנדרשת. אנחנו, כמו שלירן ציינה, נהיה שם כדי לתת את כל המענים, חברות שיהיה להם תדרים, כמובן בהתאם לזמינות ופניות של התדר, אנחנו נקצה תדרים לניסוי, אם הניסויים האלה דורשים רישיונות והענקת שירות למשתמשי קצה, אז כמובן שנעני גם את רישיונות הניסוי ונקדם את זה. וטל, מאוד מאוד חשוב, אתם הבטחתם לעשות את זה במהירות, כן? את כל הנושאים האלה, אז כחלק באמת מהמעטפת שמקבלים ברגע שניגשים למכרז, התהליך הרגולטורי הוא מאוד מאוד תומך, ויש לכם כאן מעטפת ועזרה לאורך כל הדרך. נכון. אז כבר בפרטים של המסלול שמנו את פרטי הקשר שלי ואת הקישורים לאתר, והנה אני מראה לכם פה את הבקשה עבור רישיון לניסוי אלחוטי, ואפשר לפנות ולקבל פה תדר, ויש פה את כל המידע, ואנחנו זמינים, ואנחנו גם מאוד מחויבים לתהליך. בכלל, כל התהליך של הפיילוטים, תכף חבר מרשות החדשנות יסבירו, זה תהליך מאוד מאוד מהיר, אבל אנחנו גם כן ניתן את כל המענים באותה רמת שירות ומהירות שבה אנחנו נדרשים, כדי שנוכל לקדם את התוכנית הזו כמו שצריך. אז יש את הכישורים, יש את התפסים, אנחנו זמינים בצורה מלאה לכל המידע הזה, כדי שנוכל להצליח בפיילוטים. טוב, אז ככה, לקראת סיום, מה אנחנו מחפשים? אני אישית מחפש מכוניות מפופות ורובוטים מאוד מאוד מתקדמים, אבל אני לא בטוח שתוכלו לקדם את זה, אבל כן, איך אנחנו רואים את זה? אז אם ננסה ככה לעשות איזושהי אילוסטרציה למודל, אז נשאיל מסימסיטי בית חולים, שבית החולים יהיה אתר ההרצה שלנו, ובית החולים הזה
עכשיו נפרסת תשתית של דור 5, ויש את הטכנולוגיה, ועל זה אנחנו מוסיפים את עולם היישומים, בעצם עכשיו בית החולים יכול להריץ פה פיילוט, ליישם פה אמבולנסים שמחוברים ומעבירים אולטרסאונד במיידי לחדר המיון, ומצליחים לבצע הליך של אבחון של טראומה באופן מיידי, ואז חולה שמגיע נכנס ישר לחדר הניתוח. וזה רק קצה המזלג, בעולם הרפואה יש המון המון דוגמאות, מעברת דאטה באופן מיידי לקבצי הדמיה, גם בתוך הקמפוס של בית חולים, וגם מחוץ עליו, וגם כל עולם הטלמדיסין. ומציאות מדומה כדי לאמן רופאים בצורה הרבה יותר טובה, או אפילו להבחן חולים, ועוד אין ספור של רעיונות ודוגמאות, וזה רק נגיעה קטנה ממה שאני יכול לתאר לכם, ואנחנו ביחד עם הצוות ברשות החדשנות חשבנו שנכון שתוכנית הפיילוטים תהיה כמה שיותר רחבה לכל העולמות האפשריים, וכל וקטור בחיינו שיכול להיות מושפע ופלטפורמה ואתר הרצה, כדי שנוכל לנסות ולמצות כמה שיותר רעיונות. נכון, לגמרי, זה יכול להיות בתחומים של ערים חכמות, של תעשייה חכמה, תחבורה חכמה, בית חכם, יש המון יישומים שניתן באמת לבצע. נכון, המטרה שלנו היא לבוא ולחבר real-time application לתשתיות תקשורת שהיום הן הולכות, עומדות להיות בפני השקה מסחרית, ואנחנו מחפשים עוד ועוד יישומים שיבואו ויניעו את התהליך הזה, ובעצם ייצרו מערכת שלמה, גם של תשתית וגם של יישומים וגם של השפעה, וגם יפתחו את התעשייה, את התעשייה שמפתחת. אנחנו חושבים שישראל מדינה מצוינת לפלטפורמות, לפיילוטים, לבדיקה של יישומים ואחרי זה להפצתם בעולם, וזו הזדמנות מאוד מאוד גדולה. אנחנו מקווים שהפיילוט הזה, התוכנית הראשונה, היא רק הצד הראשון בדרך לשיתוף פעולה מאוד מאוד עמוק עם רשות החדשנות, ולעוד תוכניות של פיילוטים שיהיו כבר בקרוב, כדי שנוכל להמשיך ולפעול ולקדם, וללמוד ולהשתפר. בוודאי, בוודאי. תודה רבה, טל. בינתיים הייתה כאן שאלה, האם אפשרי כבר היום לבצע ניסויים למיזמים באמצעות תקשורת של הדור החמישי? אז התשובה היא כן. יש היום כבר אפשרות לבצע את הניסויים. זה יכול להיות בפלטפורמה דרך מפעילות התקשורת, החברות הקיימות, זה יכול להיות בדרך באמצעות רישיונות של ניסוי והקצאה של תדר יהודי לעניין, וגם רישיון ניסויים צריך באופן מיידי, אבל כן, בכלל מדיניות משרד התקשורת לניסויים, בייחוד בתחום הספקטרום אלקטרומגנטי, היא מאוד מאוד פתוחה ומקדמת, ובכל רגע נתון מתקיימים בישראל עשרות של ניסויים בעניין. מצוין, תודה רבה, טל. ובאמת כל הלינקים נמצאים בדף המסלול שלנו, אז תוכלו להגיע ישירות לדף של הרישיון עבור תדר או עבור רישיון לניסוי. אז הכל נמצא באתר. לפני שאנחנו נמשיך הלאה בהרצאה הבאה של צביקה גולצמן, אני רוצה ככה להציג לכם את הצוות הפיילוטים כאן בזירת צמיחה ברשות החדשנות. אז קודם כל שומרת שורץ, היא מנהלת הפיתוח העסקי. אני חושבת שכבר כולם מכירים אותה, לא? אם לא צריכים להכיר, שומרת, תציגי את עצמך. אני מנהלת הפיתוח העסקי, רשות החדשנות, אני לרשותכם לשאלות ותמיכה והכל, ואנחנו נורא מתרגשים, אז נורא חשוב לנו המסלול הזה עם משרד התקשורת. בהצלחה. תודה רבה, תודה, תודה רבה שומרת. אז ממשיכים עם צביקה גולצמן, סגן ראש זירת צמיחה, שבעצם הציג לנו את מסלול 5G, את תוכנית הפיילוטים, ומה הדגשים? אני חושבת יש כאן חברות שפעם ראשונה שבעצם יגישו בקשות לרשות, אז שידעו מה אנחנו מחפשים בתוכנית הפיילוטים. צביקה, בבקשה. אהלן, שומעים אותי? כן, מעולה. אז שלום לכולם, תודה רבה לאהרון וללירן ולטל על הדברים שנאמרו עד עכשיו. כמו שענבר ציינה, אנחנו באמת מייחסים חשיבות גדולה מאוד למסלול הזה, ושיתוף הפעולה עם חברנו משרד התקשורת עד עכשיו הוא באמת נהדר,
ואני רק נותר לי לקוות שהוא ימשיך ככה. זה לא פשוט לייצר שיתוף פעולה כזה בין שני גופים ממשלתיים שונים, ונראה כמו שזה נראה כרגע, זה הולך להיות באמת הצלחה. אז תודה רבה גם לכולכם שאתם מצטרפים אלינו. אנחנו מייחסים חשיבות רבה מאוד למסלול הזה של ה-5G, בייחוד לאור משבר הקורונה בו אנחנו נמצאים, שבו הכל עובר להיות מקוון, העסקים מקוונים, הכנסים מקוונים, הלימודים מקוונים, השירותים מקוונים, הכל מקוון, תשלומים מקוונים, כל הדבר הזה דורש תשתית, ותשתית מתקדמת ככל שניתן, וזה בדיוק המקום, הפריסה הזאת של 5G שאנחנו מדברים עליה. אז אני אספר לכם קצת על מסלולי פיילוטים בכלל, ובסופו של דבר נעשה טיפה דרילאון למסלול הזה ספציפית, אבל בגדול המצגת שלי תהיה על פיילוטים בכלל, ותכף נעשה שר. רואים את השר? כן, מעולה. יופי. אז בגדול, רק למי שלא מכיר את הרשות, אני אגיד באמת בשתי מילים, כי לא דיברנו על הרשות, אנחנו תומכים בהיקף של כ-2 מיליארד שקל בשנה, אנחנו תומכים בפרויקטים, בתיקים, ולא בחברות, אוקיי? אנחנו מקבלים תוכניות עבודה ספציפיות ותומכים בהן, ולא בחברות בכלל, אם הן טובות או פחות טובות. אנחנו תומכים באלפי תיקים בשנה ברשות החדשנות, ומאות בזירת צמיחה, שזה המקום שבו אנחנו עושים את הפיילוטים. המודל התמיכה שלנו, מודל של הלוואה מותנית, החברה מקבלת תמיכה בין 30-50% מהתחום, מהסכום, היא משלימה לבד את השאר, והיא צריכה להחזיר אותו רק אם היא מצליחה, אם היא נכשלת, היא לא צריכה להחזיר. ההחזרה היא בתמלוגים, 5% מתוך המחירות, פלוס ריבית ליבור, שהיא ריבית מאוד נמוכה. כאמור, המימון הוא בין 30-50%, את השאר החברה צריכה להשלים לבד. יש פה, הדרישה הזאת היא דרישה שמגיעה מתוך אידיאולוגיה מאוד סדורה שיש לנו, שמחייבת את החברה להשיג יכולות מימון, ומניסיוננו, חברות שמקבלות תמיכה באחוזים יכולות מימון עצמאיות, והופכות אותן לתלותיות בתמיכת הממשלה, וזה אנחנו בהחלט לא רוצים, כי אנחנו רוצים לגדל חברות, להצמיח חברות שעומדות בזכות עצמן. וכמובן שהתמיכה שלנו היא תמיכה שהיא נחשבת לתו איכות, והרבה פעמים גורמת למשקיעים לרדת מהגדר ולשים כסף על החברה. אז קצת על תוכניות הרצה, מה זה תוכניות הרצה? אז תוכניות הרצה בעצם המדובר על איזשהו אב טיפוס או דגם ניסוי, או איזשהו מתקן חצי חרושתי שכבר יש לחברה, שהוא משמש אותה לבדיקת ההיתכנות של מה שהיא רצתה לעשות, היא יכולה להוכיח באמצעותו את הערך של המוצר שלה, היא יכולה לעשות קצת ניסויים, להציף שינויים ושיפורים, והכל על סמך הטכנולוגיה הקיימת שהיא פיתחה. את הדבר הזה הם עושים בסביבה שמדמה עד כמה שאפשר, באופן חלקי או מלא, את שוק המטרה שלה, ובנוסף, כמובן, הפיילוט הוא בקנה מידה ובטווח זמן מוגבלים, אין כוונה עכשיו לעשות תוכניות של 5 שנים פיילוט, הפיילוט הוא בקנה מידה קצר, האורך המקסימלי של תוכניות פיילוט הוא 2, ואנחנו מקוונים שזה יהיה גם פחות. אז מה המטרה שלנו? המטרה שלנו, כמו שאמרתי, זה בעצם להרחיב את הערך הכלכלי של החברה, על בסיס הטכנולוגיה שהיא כבר פיתחה. בכלל, באופן כללי, בכלל תוכניות הרשות, החברות הן אלה שהן במרכז, אוקיי, זה מה שמעניין אותנו, החברות, אנחנו רוצים לקדם אותן, אנחנו רוצים לתרום להן באמצעות הפיילוט להתקדמות משמעותית במוכנות של מה שהם פיתחו, על מנת שהם יוכלו לחדור איתו לשוק ולמכור אותו, אוקיי? להשאיר, להביא, להוציא את זה מן הכוח אל הפועל, להפוך את הטכנולוגיה למשהו שהם יודעים למכור ולייצר ממנו כסף, ומהכסף הם יודעים לייצר עוד מקומות עבודה, ומאוד מקומות עבודה עוד כסף, ועוד מקומות עבודה וחוזר חלילה, וכמובן המטרה שלנו היא ליצור אימפקט מקסימלי על צמיחת החברה. ואנחנו גם בודקים את זה ומנסים להעריך את זה. אז קצת לגבי הפיילוטים, אז באופן מסורתי היינו תמיד בצד שמאל בעולם של המחקר והפיתוח, תוכניות שלנו התמקדו במופ גרדה והסתיימו באב טיפוס, מתוך ההנחה שכשחברה סיימה לפתח אב טיפוס, אז בעצם מרבית הסיכון מאחוריה,
מרבית הסיכון כבר מאחוריה, ומשקיעים לא יחששו לתמוך בה, להכניס השקעות בנקודה הזאת. בפועל ראינו שיש לנו עמק מוות נוסף בעולם הזה של הפיילוטים, כשחברה בעצם כבר סיימה לממש את החדשנות הטכנולוגית, היא מחפשת לקוח ראשון, ווואלה, לקוח ראשון לא רץ להגיע, כי זה דורש ממנו זמן, כי זה מסוכן, כי זה עולה לו כסף, כי וכי וכי. אף אחד, אף חברה, אף איש רכש בחברה לא, לא נהנש בגלל שהוא קנה מספק מוכר ידוע ו, שנמצא בשיבוש כל החברות בעולם. אבל אם אתה לוקח סיכונים, אתה כן עלול לשאת בתוצאות, ואנחנו באים פה לנסות לגשר ולעודד חברות כן לקחת את, את הצ'אנס הזה, וכן לתת לטכנולוגיות החדשות משטח התנסות ראשוני. אז מה אנחנו מחפשים בעצם? אז קודם כל, אנחנו מחפשים שלושה דברים מרכזיים. קודם כל, אנחנו מחפשים תוכנית עבודה שיש לה אימפקט משמעותי על הצמיחה של החברה. משהו שבועט אותה קדימה, משלב הטיפוס אל השוק ואל המחירות, ומשפיע על הצמיחה שלה בצורה מז'ורית. הדבר השני שאנחנו מחפשים זה אימפקט על המשק. אנחנו רוצים לראות שהפיילוט שאתם מייצרים באמת מייצר אימפקט על המשק ומשפר את, את מצב, במקרה שלנו, תשתיות התקשורת בארץ. והדבר השלישי שאנחנו מחפשים, אנחנו מחפשים קשיים. אוקיי, אם אין קשיים, אנחנו לא רואים שום סיבה לשים כסף ציבורי על מקומות שבהם אין קשיים. אם סיכוי הצלחת הפיילוט הם 100 או 110 אחוזים, זה לא, אנחנו לא המקום. אנחנו מחפשים מקומות שבהם יש אתגרים, שיש חסמים. אם קשה למצוא אתרי פיילוט, אם קשה למצוא מימון לפיילוט, אם קשה, להתיישר עם הרגולציה, זה המקום. במיוחד בדגש על רגולציה, מי שאמון על הצד הרגולטורי זה השותפים שלנו, משרד התקשורת, הם פה איתנו יד ביד, ושמעתם אותם בהתחלה, הם התחייבו לתת תשובות מהירות בכל מה שקשור לעולם הזה, ולכן חסמים רגולטוריים, ממוניים, או של אתרי פיילוט, הם משהו שאנחנו רואים בחיוב במסלול הזה. אז טיפה על תהליך הבדיקה, מי שלא מכיר את תהליך הבדיקה של הרשות, בדרך כלל יש תהליך בדיקה שבו, לאחר שאתם, החברות, מגישות את הבקשה שלכם, בהתאם למה שמופיע באתר שלנו, בהתאם להנחיות, בעצם אנחנו שולחים בודק, פעם הוא היה מגיע פיזית, היום זה כבר יותר בזום, מבצע בדיקה של החברה, הוא גם קורא את הבקשה לעומק, גם נפגש עם החברה, ומוציא חוות דעת לוועדה, שבסופו של דבר מקבלת את החלטתה בהתאם לאמות המידה, שהן מפורסמות. כאן בתהליך הזה יש לנו עוד בדיקה של השותפים שלנו במשרד התקשורת, והם יש להם בעצם שני כובעים, גם כבודקים אמיתיים וגם כבודקים רגולטוריים. כבודקים אמיתיים הם מביאים את חוות הדעת בעיקר על צורך השוק, בעיקר על צורך השוק המקומי שבו הם בקיאים, ומכירים אותו היטב, ומצד שני הם עושים בחינה רגולטורית, במידת הצורך הם גם יודעים לסייע ולעזור בווייברים במידה ונדרש. אם מה שהחברה מבקשת הוא בלתי אפשרי מבחינה רגולטורית, אז כנראה שהתיק הזה לא יוכל לקבל את תמיכתנו. אז זה לגבי תהליך הבדיקה. לגבי מה אנחנו מחפשים, אז רק נדגיש ממש בקצרה מה אנחנו מחפשים. אנחנו קודם כל מחפשים צורך, צריך להיות צורך ברור, לשירות, לטכנולוגיה, למוצר שהחברה מציעה, אוקיי, שאתם מציעים. הדבר השני, אנחנו מחפשים שיהיה פה מוצר בשל שמרבית המחקר והפיתוח מאחוריו. אם יש תכולות מחקר ופיתוח משמעותיות, יש תוכניות אחרות של רשות החדשנות, קרן המו"פ, מסלול מספר 1 למשל, שמתאימות בדיוק לזה. המסלול הזה, מסלול מספר 2, פיילוטים בתקשורת 5G, מיועד רק לתיקים, לפרויקטים שהם בשלים. זה אומר שמרבית המחקר והפיתוח מאחוריכם. כן אפשר להשאיר אתגרים של מחקר ופיתוח מעטים, אבל לא משמעותיים. מה זה מעטים? אין קו ברור, אבל ככל שיהיה יותר מחקר ופיתוח, הסיכוי שלכם לקבל את התמיכה יורד. ואני רוצה לחדד שאנחנו יודעים להבדיל היטב בין מחקר ופיתוח לבין הנדסה. יש פעילויות הנדסיות שנדרשות על מנת להתאים את המוצר לאתר הפיילוט, זאת אומרת, אתם הולכים להתקין אותו עכשיו, דיברו קודם על בית חולים, יש פעילויות הנדסיות, אלו אינן פעילויות מו"פ. פעילויות מו"פ זה פעילויות שיש בהן מחקר ופיתוח, ולא בטוח שהטכנולוגיה, מה שנקרא, תסחוב מים. הנדסה זה משהו אחר, אם אתם צריכים ככה איזשהו מבחן פשוט,
הנדסה זה כל דבר שתביאו כפול מהנדסים, תעשו את זה בחצי זמן. מו"פ זה כל דבר שתביאו כפול מהנדסים, לא בטוח שזה ייקח לכם חצי מהזמן. אוקיי? אז זה לגבי התכולות והבשלות. אנחנו מחפשים מוצרים שהם חדשניים, שתמונה בהם חדשנות, כן? לא מוצרים שכבר נמצאים בכל העולם ומוטמעים מאוד ובעדכוש, וכל מה שנשאר זה לקנות את הטכנולוגיה ולהתקין אותה. אוקיי? מחפשים דברים חדשניים, שזו להם התמעה הראשונה, השנייה, השלישית. אנחנו מחפשים אתרי פיילוט שהם איכותיים, וכשאני אומר איכותיים, אז כמובן שיש גם רמות שונות של איכות. כמובן שפיילוט בעיר ספר שמשתמשים בה, לא יודע, 10 אנשים, אין דינה כפיילוט במרכז אורבני צפוף, שמשרת עשרות אלפי ומאות אלפי אנשים, אוקיי? וכמובן, כתלות במטרה, אם המטרה התמודדו דווקא עם אזורים מרוחקים, אז הפוך, אז גם לאזור מרוחק יכול להיות יתרון. אבל בגדול, איכות האתר, בראי עתיק, כמובן. וכמובן שאנחנו רוצים את פיילוט שהוא מאתגר, שהוא לא קל, שהוא לא פשוט, ושיש סיכוי שהוא ייקשל, גם כן, אנחנו יודעים, אנחנו לא מעודדים כישלונות, אבל אנחנו יודעים להתמודד איתם, יודעים לספוג אותם. אם הסיכוי לכישלון הוא אפס, אז אפשר לעשות אותו גם בלי כסף ציבור. אז אנחנו מחפשים בהחלט דברים שמאתגרים, ותאתגרו את עצמכם בהקשר הזה. שתי הערות חשובות. א', להבדיל מתוכנית מו"פ מסורתית, שבה יש לנו ציפייה לקניין רוחני משמעותי שהתפתח, לנו-האו משמעותי שהתפתח עבור החברה, אוקיי? כאן בעולם הפיילוטים אין ציפייה כזאת, אנחנו לא מצפים שהתפתח IP, Intellectual Property, קניין רוחני במהלך התוכנית. אם כן, הוא חייב להיות שייך לחברה שמגישה את התיק ולא לאף אחד אחר. אם מאיזשהו סיבה רוצים לעשות חלוקה של IP, במידה ויהיה כזה עם אתר הפיילוט, חייבים להגיש את זה לרשות החדשנות, אלינו, לאישור, על ידי המחלקה הספציפית שמטפלת אצלנו בנושא קניין רוחני. אוקיי? הדבר השני הוא שחייבים להגיש בעת מעמד הבקשה, לכל הפחות מכתב כוונות מאתר הפיילוט, אוקיי? שיש כוונה לשתף איתכם פעולה. למה שנקרא letter of intent, מכתב כוונות, חוזה זה עוד יותר טוב, אבל אנחנו מבינים שלפעמים אם אין ודאות שיש תמיכה, לא תמיד יש פיילוט, אבל לכל הפחות letter of intent, מכתב כוונות כללי, שאתר הפיילוט אומר שיש לו כוונה לשתף איתכם פעולה. אם דברים אחרי זה לא מסתדרים, קיבלתם את התמיכה, דברים לא מסתדרים, תמיד אפשר או לוותר על המענק, או להחליף את אתר הפיילוט, אנחנו יודעים לעשות את זה, כמובן יש איזושהי התכתבות רשמית, אבל שום בקשה לא תתקבל בלי מכתב כוונות. אין מה להגיש בלי מכתב כוונות, ואנחנו לא יודעים לעזור לכם להשיג אותם. אתם צריכים לדעת להשיג אותם לבד. אז זה לגבי מכתב כוונות. אז דבר אחרון רק שאני אתן זה לגבי הדגשים לפיילוטים ב-5G. אז באמת כמו שאמרנו, הדגש הוא על הגדלת הפריסה של היכולות התקשורת המתקדמות ושיפור התשתיות הקיימות בישראל. חשיבות מאוד מאוד גדולה, בייחוד לאור מה שציינתי, ההשתנות שאנחנו חווים והמעבר לעולם מקוון יותר, חייבים שתהיה לנו תשתית משופרת. אנחנו רוצים לראות פה, מצפים לראות פה פיתוח של יישומים לשימושים שונים על בסיס התשתית ה-5G שנפרסת ונפרסה ונפרסת בימים אלו ממש. וכמובן שאפשר לבצע את הניסויים האלה, כמו שציינו, לאו דווקא אצל המפעילים הגדולים, אלא גם במקומות כמו בתי חולים, עיריות במקומות כאלו אחר, יש אין סוף רעיונות שאפשר לחשוב עליהם, אתם יכולים לקבל תדרים או של אחת המפעילות, או לקבל תדר יהודי, כמו שטל ציין, אפשר לבקש, ומשרד התקשורת יודע לתמוך, וזהו פחות או יותר. אם אתם רוצים, אני ממליץ בחום לכולם, קודם כל לקרוא היטב את דף המסלול, זה הכי חשוב, לא לצאת מנקודת הנחה שאתם יודעים מה אנחנו מחפשים, תקראו טוב את דף המסלול, ותקראו מה אנחנו מחפשים, ותכוונו, תוודאו שאתם מכוונים לשם. יש דגשים נוספים, בקישור שאני כתוב פה, יש דגשים נוספים, יש שם סעיף נפרד למה אנחנו מחפשים בתוכניות הרצה, אני מבקש מאוד כשאתם ממלאים את הבקשה למלא את זה לאור הדגשים שלנו לתוכניות הרצה. תוודאו שאתם נותנים מענה לכל מה שרשום שם.
אחר כך חברות עשויות להידחות בגלל שהם לא הבינו שזה מה שמחפשים, לא הבינו שאלו הדגשים, לא הבינו שזה מה שמחפשים. צביקה, אתה כבר מדבר על להידחות בדברים החשובים, לא אומר את הדבר הכי חשוב. מה קורה אם מגישים ב-12 ודקה? אז כן, אינבר, המועד האחרון, בתאריך האחרון להגשה, השעה 12 השווה השעה הקובעת. מי שמגיש ב-12 ושנייה, הבקשה שלו לא תתקבל. זה לא שאלה של רצון טוב, כמו שאתם רואים, כולנו חייכנים ונחמדים. אין פה שאלה של רצון טוב, זו שאלה של, זו סוגיה משפטית גרדה, אוקיי? משפטית לא ניתן לקבל מטעמי שוויון אל מול שאר החברות. מי שמגיש ב-12 ושנייה, נדחה. ולכן, לא לחכות לתאריך האחרון, אוקיי? לקחת כמה ימים לפני, לזכור שרשות, אם צריכים, אם יש תקלה, אם צריכים תמיכה טכנית, היא קיימת רק בין 8-5, אוקיי? ולקחת את זה בחשבון כשאתם מגישים, לא לחכות ליום האחרון, כי לא יהיו ניסים שם. מי שיאחר, זה לא יעבור. כן, זה כואב הלב, אבל זה לא עובר. וכמובן שאלות, יש לנו את הכתובת שלנו, growth@innovationisrael.org.il, כל שאלה בנוגע לצד של ההגשה ולרשות, אתם, וגם לא, מקסימום נעביר את זה לעמיתים שלנו, אתם מוזמנים להגיש פה. לא להתעקש להשיג אותנו בטלפון, לא להתעקש להשיג אותנו לפגישות, תכתבו מיילים, אנחנו חוזרים טיק טק תוך כמה שעות, מקסימום אחרי זה, אם צריך שיחת טלפון, אם צריך שיחת טלפון או פגישה, אנחנו יודעים גם להגיע לזה, אבל בדרך כלל 90% מהדברים אפשר לפתור במיילים, אוקיי? וגם אם לא, אז תמיד כדאי להתחיל במייל, כי זה מחדד אתכם, מפנים אתכם לקרוא דברים שהרבה פעמים לא קורים. הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו בשיחה עם אנשים שלא קראו את המסלול, ולא מכירים ולא יודעים מה רוצים מהם, ולכן תמיד תתחילו את הקשר מולנו בתיבת גרוף שלנו. וזהו, שיהיה בהצלחה לכולנו. תודה רבה, צביקה, תודה רבה על כל הדגשים. יש כאן שאלה מהקהל, מעידית הישראלי, שאני חושבת ששומרת ככה תוכל לענות אותה בצורה הטובה ביותר. היא שואלת, בהמשך לדוגמת בית החולים, האם תוכלו להציע חברות סטארט-אפ שיכולות להיות שותפות לפיילוטים? אז דבר שנורא מייחד פה את התוכנית הזאת, שאנחנו ועמיתנו מציעים פה פלטפורמה. המדובר על פלטפורמה שכמו שדיברנו בהתחלה, מתאימה להמון המון רבדים. ובמקרה זאת ששאלה את השאלה, שאנחנו עובדים איתה צמוד, זה מחטיבת בתי החולים הממשלתיים, שמכירים את התוכנית ומייחלים למצוא איזה חברות יכולות לבוא אליהם כאתר הרצה, ולהרים פה פרויקטים מרתקים בעולמות ה-5G. יש פה גם, עברתי על רשימת הנוכחים כרגע, חלקם אני מכירה טוב, חלקם פחות, אבל יש פה גם נציגים נפלאים של המפעילים, יש פה נציגים מקהילות שונות שאנחנו עובדים מולם, לכולם יש היכולת להוות אתר הרצה, להתחבר לחברות שיש להם פיתוח ולהגיש ביחד עם אתר הרצה. מה שאנחנו נעשה ממש בימים הקרובים, זה להעלות איזושהי רשימת... צביקה, מיוט. מה שאנחנו נעשה ממש בימים הקרובים, זה העלאה של איזושהי רשימת מקולת. זאת אומרת שאנחנו נעלה פה רשימה של ארגונים או גופים שמוכנים להוות אתר הרצה. ולדוגמה, בתי החולים הממשלתיים יודעים מעולה מה זה להוות אתר הרצה. הם מכירים את החוקים, הם יודעים איך להפעיל, איזה חוטים למשוך, בשביל שאתן, חברות הטכנולוגיה, תוכלנה לעבוד בבתי החולים הממשלתיים ולנסות ולהתנסות בטכנולוגיות האלה. ויש פה עוד כמה, כנ"ל לגבי המפעילים. אז אנחנו ננסה ליצור פה איזשהו מין, אני לא אקרא לזה מרקט פלייס, אבל איזושהי רשימה של אנשים וארגונים, מי איש הקשר שיכול לענות לכם לשאלות האלה. עכשיו, כמו שגם לירן אמרה וגם אהרון אמר, מבחינתנו זה לא משהו שנגמר ב-19 באוקטובר, וזהו, אין בלתו. אנחנו רוצים שעכשיו יתחילו תהליכים, שיהיו לכל הקורא השלישי עוד שנה מהיום. יש פה התחייבות לתהליך לשפר את הרשת הזאת, באמת קדימה, וזה יהיה בזכות ההייטקים, בזכות הסטארט-אפים הישראלים, בחברות היותר גדולות, המפעילים וכל אתרי ההרצה, וכולם פה, חלקם מיוצגים פה על
השיחה הזאת, ואני ממש מפצירה להתחיל לחפש את הארגונים הנכונים וליצור קשר. אנחנו נעלה רשימה כזאת לרשותכם ולשירותכם. זהו. מצוין, תודה שומרת. יש כאן עוד שאלה לפני שנמשיך, לגבי IP וחברה ישראלית או לא ישראלית, אז כמובן אנחנו כאן, the Israel Innovation Authority, אנחנו רוצים לתמוך בחברות ישראליות ולצמוח, שכל החברות האלה יצמחו לחברות שלמות, ולכן רק חברות ישראליות עם IP ישראלי יכולים לגשת לתוכנית. אם יש חברות בינלאומיות שיש להן איזשהו מרכז מו"פ כאן בישראל, אם הם פותחים חברה עם IP ישראלי, יש אפשרות שהם יגשו בעצם לתוכנית אצלנו, לתוכנית הפיילוטים, אבל כמובן ה-IP צריך להיות ישראלי ושל החברה הישראלית ולא הבינלאומית. אז ככה זה, זה חשוב להדגיש. אנחנו נמשיך הלאה עם איילה זוארץ, מנהלת מחלקת הקליטה וגם רפרנטית כאן של זירת צמיחה. את הטיפים של אלופים, כיצד מגישים בקשה לתמיכה ברשות החדשנות. בבקשה, איילה. תודה, ענבר. אז שלום, שמי איילה זוארץ, אני בעצם מנהלת מחלקת קליטת הבקשות, ואני אחראית על כל החלק הטיפולי של זירת צמיחה, שבעצם מנהלת את המסלול הזה. אני היום ארצה לדבר איתכם קצת על מה קורה מהרגע שאתם מגישים את הבקשה, מה התהליך בעצם, איך זה מתנהל. אז בעצם חברה שמגישה את הבקשה, הדדליין, כמו שציינו קודם, הוא ה-19/10 בשעה 12:00, לא 12 ודקה, לא 12:20 שניות, 12:00. מהרגע שהגשתם את הבקשה, אנחנו בעצם מתחילים לעבור מולכם איזשהו תהליך שאורך כ-11 שבועות, שבמהלכו מתבצעת בדיקת הבקשה כמו שצביקה ציין, לאחריה ועדת מחקר שבעצם קובעת האם לאשר את הבקשה ובאיזה תקציב ומענק, ומתן התשובות אליכם, כאשר התשובות צפויות להישלח אליכם כ-11 שבועות ממועד הגשת הבקשה האחרון, ה-19/10, שזה, אם אני לא טועה, אזור סוף דצמבר. מהרגע בעצם שחברה קיבלה אישור מוועדת המחקר שלנו, מה שקורה זה שאנחנו מתחילים איתה איזשהו תהליך של הפעלת תיק, זה בעצם איזושהי חתימה על הסכם בינינו, שאומר שהחברה מחויבת לכל התנאים של המסלול ושל החוק, ובהתאם לו היא תתחיל לקבל מאיתנו כספים. כאשר אתם מקישים בעצם בקשה לתקציב של תוכנית מלאה, אנחנו נותנים מענק על אחוז מסוים ממנה, בין 20-50%, כאשר אתם צריכים להביא את המימון המשלים, אנחנו נדבר על זה קצת בהמשך. הכסף מגיע בפעימות, לרוב רוב החברות יקבלו מקדמה, זה כמובן תלוי בתנאים של החלטת הוועדה וביכולת של החברה להביא מימון משלים, אבל רובכם תקבלו מקדמה בגובה של 35%. לאחר מכן, בעצם במהלך אותה תקופה שתאושר, אתם תגישו דיווחים על כל ההוצאות שלכם, בהתאם לקצב הוצאה וההתקדמות שלכם בפרויקט, אתם תקבלו את שאר הכספים של המענק, ונשאר עוד אחוז מסוים לתהליך של סגירת תיק, שבעצם בו עושים בדיקה של כל הפרויקט שבוצע במהלך התקופה שאושרה, ונותנים את שאר הכסף. ולבסוף, אחרי שכבר נגמר הפרויקט, ובתקווה גם יהיו לכם הכנסות ממנו, אז הפרויקט יחויב בידע בעצם, ההכנסות מהידע יחויבו בתשלום של תמלוגים, עד גובה מענק בתוספת ריבית. כמובן שבמידה והפרויקט נכשל, ואין ממנו בעצם, אין מהידע שפותח או מהפרויקט עצמו, אין הכנסות, אז אנחנו שותפים לסיכון הזה, ולא צריך לשלם תמלוגים. עכשיו נדבר קצת על הבקשה, זה היה ממש בקצה המזלג, אני מבטיחה לכם שלחברות שיאושרו, יהיה תהליך יותר מסודר שמסביר לעומק, וגם כל מה שאמרתי עכשיו רשום, בנהלים ובמסלול ההטבה שאליו אתם מגישים. אז קצת על איך מכינים את הבקשה, הדברים שחשוב שתכירו, לפני שאני אתחיל, אני רק אחדד,
כל המצגות שהוצגו פה יישלחו אליכם בימים הקרובים, ככה שאתם לא צריכים לרשום כלום ממה שרשום כאן. יש כאן גם היפרלינקים, גם לקול הקורא, גם לדף המסלול, להוראת מסלול, לנהלים. אתם לא צריכים לרשום כלום, אתם לא צריכים לחפש, זה יישלח אליכם, ותוכלו להשתמש בזה בצורה פשוטה כדי לסייע לכם. אז אני אתחיל. אתם מכינים בעצם את הבקשה שלכם קודם כל, לפני שאתם מתחילים להוריד תפסים ובעצם להתחיל למלא כל מיני דברים, קודם כל תקראו, תנסו כמו שצביקה אמר להבין מה אנחנו מחפשים, מה הכל קורה, למי הוא מיועד, כל המידע נמצא בדף המסלול ובכל הקורא, יש לנו את הוראת המסלול ההטבה, שבעצם מגדירה מבחינה משפטית מה ההטבה שניתנת, מהם התנאי סף של מגיש הבקשה, מהם מאמות המידה שלפיהן נבחנות הבקשות, וכל התנאים. נעלי המסלול יותר יורדים ממש צוללים לעומק הפרטים של איך מקבלים את המענקים, מה צריך לדווח, איך צריך לדווח. הכל מופיע לכם במסמכים הללו, ולכן חשוב, חשוב, חשוב שתבינו למה אתם נכנסים. זה לא הגשתי בקשה לרשות החדשנות, ובזה זה מסתיים, קיבלתי אישור, מחר אני מקבל את הכסף. לא, יש כאן איזשהו תהליך, שבעצם אנחנו מלווים אתכם לאורך כל הפרויקט, וחשוב שתכירו ותבינו את המשמעויות שלו. לאחר שבעצם קראתם את כל הפרטים הללו, אתם יכולים להתחיל במילוי הטפסים. קודם כל, יש לנו את טופס הגשת הבקשה, זה הטופס בעצם שמסביר מבחינה עסקית וטכנולוגית בדיוק מה אתם הולכים לעשות במהלך התקופה שעליה אתם מבקשים את הבקשה. אני רק אחדד. אתם מגישים בקשה לא על פרויקט שכבר בוצע בעבר, אלא על פרויקט עתידי שאתם צפויים לבצע ביחד עם מתקן הרצה שבו אתם הולכים לבצע את הפיילוט עם עוד איזושהי חברה, בית חולים, מישהו נוסף שבו אתם בעצם בודקים את הטכנולוגיה שלכם, ועל התקופה הזאת אתם מבקשים את הבקשה שלכם. התקופה יכולה להיות לעד 24 חודשים, כשלכל המוקדם זה מרגע שהגשתם את הבקשה, ולכן גם הכסף שאנחנו נותנים לכם הוא עבור פרויקט עתידי, כל פעם שתוציאו סכום מסוים של כסף בהתאם להתקדמות שלכם, ככה נחזיר לכם. לכן כל טופס הגשת הבקשה מדבר על הוא כן ישאל אתכם, יכול להיות שאלות פרטניות של מה היה בעבר, אבל רובו יתאר את התוכנית העתידית שאתם הולכים לבצע, שמאוד מאוד חשוב שתקפידו לענות על כל הסעיפים של הטופס, אם יש משהו שלא רלוונטי ספציפית אליכם, אתם יכולים לרשום שזה לא רלוונטי, אבל מאוד חשוב שתמלאו אותו בצורה מעמיקה, כי בסופו של דבר, הבודקים שלנו, הבודקים המקצועיים וגם הבודקים במשרד התקשורת, הדבר הראשון שהם רואים לפני שהם מתקשרים אליכם וקובעים איתכם פגישה, זה את הטופס. מתוך הטופס הם אמורים להבין מי החברה, מה המו"פ שלה, מה הטכנולוגיה שהיא פיתחה ומפתחת, מה הפרויקט שאתם רוצים לעשות. הם יקבעו איתכם פגישה, זה נכון, והם יפגשו איתכם, אבל רוב החומר והמידע צריך להימצא בטופס הבקשה, לכן מצד אחד זה טופס ארוך, הוא יכול להגיע גם עם כתיבה ל-30 עמודים, אז מצד אחד הוא ארוך, אבל מצד שני הוא באמת מכיל את כל המידע שאנחנו צריכים, תשקיעו בזה, תהיו מצד אחד תמציתיים, אבל מצד שני שלא יהיה חסר פרטים חשובים. זה מבחינת טופס הגשת הבקשה. מבחינת התקציב, בעצם אתם מבקשים מאיתנו תקציב צפוי לפרויקט שאתם הולכים לבצע. התקציב, יש לכם את מה שאני מספרת עכשיו בנהלים, אבל ברמת העיקרון הוא מחולק לסעיפי הוצאה, אם זה כוח אדם, קבלני משנה, חומרים, שיווק, ציוד. יש לכם ממש פירוט של כל הסעיפים האלה, ובתוכם אתם ממש צריכים להיכנס ולמלא. זה לא עבור כוח אדם אני רוצה מיליון שקלים, אלא ממש מה שמות העובדים שאתם הולכים לבצע איתם את הפרויקט, מה הקבלנים, כמה עולה כל דבר, יש כאן איזושהי בדיקה שאתם צריכים לחשוב לעשות לפני כן, כדי באמת להבין מה העלות של הפרויקט המבוקש. אין איזושהי תקרת גג, אבל אנחנו כן מסתכלים על הבקשות, וחשוב לנו לראות שהתקציב שביקשתם הוא באמת ספציפית לבקשה הזאת, לא לנסות להעמיס שם איזה שהם תקציבים שהם לא רלוונטיים, כי זה יכול להיות איזה שהם נקודות שיבואו לרעתכם בעת הבדיקה של הבקשה, אז באמת
תרשמו בתקציב בדיוק את התקציב הצפוי לבקשה שאתם צפויים בעצם לבצע והסכום שאתם צפויים להוציא. בנוסף, יש טופס הצהרת בקשה בעצם שמצהיר שקראתם את הנהלים ואת מסלול ההטבה ושאתם עומדים בתנאים. במידה וזו פעם ראשונה שאתם מגישים אלינו בקשה לרשות, אתם צריכים לצרף תעודת התאגדות. יש טופס של ריכוז משאבים, אם יש איזושהי חברה שמגישה, אם במסגרת המסלול הזה ואם במסגרת מסלולים אחרים, כמה בקשות במקביל, שאני אומרת כמה בקשות במקביל, זה לא את אותה בקשה במספר מסלולים, אלא בקשות אחרות על משימות אחרות, חשוב לנו שתמלאו את הטופס ריכוז משאבים, כדי שנוכל להבין איך המשאבים של החברה בעצם מתפרסים על כל הבקשות שאתם מגישים. היה לנו באמת שאלה שעלתה כמה פעמים ב-questions and answer כאן, אז באמת לשים לב לזה. מעולה. והדבר האחרון, שאותו גם צביקה ציין, זה המכתב הצהרת כוונות או הסכם חתום במידה ויש. כל עוד אתם לא מבצעים את הפיילוט במגרש הביתי של החברה שלכם, אתם עושים אותו ביחד עם גורם חיצוני, אתם מחויבים להביא או מכתב הצהרת כוונות, שזה LOI, או מכתב הסכם חתום. בלי זה אנחנו לא נוכל לקלוט לכם את הבקשה, בלי זה אי אפשר להמשיך את התהליך, זה לא יגיע לבדיקה ולא לוועדת מחקר. חשוב שכל המסמכים שעכשיו פיראטי יופיעו לכם בעת הגשת הבקשה, כדי שנוכל להמשיך בעצם את, נוכל להתחיל את תהליך הבדיקה ולהעלות אתכם לוועדה. כמה דגשים, חלקם כבר אמרתי, אבל אני אחזור. קודם כל, דגש הראשון והכי חשוב, יש בהוראת המסלול סעיף 5.2 שמגדיר מהם תנאי הסף למסלול. זה התנאי סף הבסיסיים שכל מגיש בקשה חייב לעמוד בהם. הזכירו פה כמה מהם שה-IPA של מגיש הבקשה, זו צריכה להיות חברה ישראלית מאוגדת בעת הגשת הבקשה, אי אפשר מישהו שמתעתד להקים חברה. הוא צריך לעמוד בכל מיני תנאים. תקראו טוב את תנאי הסף של המסלול, שלא תעבדו לחינם, ואז בסוף תגלו שאתם לא עומדים באיזשהו תנאי סף, ולא נוכל בעצם לאשר אתכם. דבר שני, זה מילוי הבקשה לצד קריאת הנהלים. במיוחד בדגש על תקציב הבקשה, יש נוהל שנקרא נוהל 203, שמגדיר בדיוק איזה הוצאות ניתן להכיר במסגרת המסלול, וכשאתם ממלאים בעצם את התקציב של הבקשה, מומלץ שתקראו את הנוהל הזה לצידו, כדי שתבינו מה אתם יכולים לבקש, ואיזה הוצאות אפשר לבקש להכיר בהן, ואיזה לא. דבר נוסף, זה שתקופת הביצוע המבוקשת שלכם היא יכולה להיות לעד 24 חודשים, זאת אומרת שעכשיו הבקשה יכולה להיות ל-12, 18, אבל גג עד 24 חודשים, יכול להיות שהפרויקט שלכם הוא יותר מזה, אבל כרגע לשלב הראשון אי אפשר לבקש יותר מ-24 חודשים, כן אפשר פחות. כשלכל המוקדם, בגלל שאנחנו מדברים על בקשות עתידיות, אתם יכולים לבקש שתחילת התקופה תהיה בחודש שבו הגשתם את הבקשה. מה המשמעות של התקופה המבוקשת? בעצם, אתם אומרים לנו, אנחנו רוצים לבצע את הפיילוט שלנו מתאריך X לתאריך Y, במידה והבקשה שלכם אושרה, כל ההוצאות שיבוצעו במהלך אותה תקופה, אלה ההוצאות שיוכרו לכם שאנחנו נוכל לשלם בגינם. ולכן חשוב שתנסו לחשוב, מתי אתם הולכים לבצע בפועל את הפרויקט, מתי הוא מתחיל ומתי הוא נגמר. אם הוא כבר התחיל, חלקו התחיל, רטרואקטיבית אי אפשר לבקש, אבל אתם יכולים הכי מוקדם לבקש להכיר בהוצאות שתחילת התקופה בעצם תהיה בחודש שבו הגשתם את הבקשה. למשל, אם אתם מגישים החודש, גם אם הגשתי היום, ב-14.9, אני יכולה לבקש שהתקופה שלי תתחיל ב-1.9.2020. אני לא יכולה לבקש שהיא תתחיל באוגוסט, אבל כמובן גם אפשר קדימה. דגש נוסף זה מילוי כלל הנתונים והשדות בתפסים, דיברנו על זה, בודקים שיקבלו תפסי בקשה דלים, לא יוכלו לבדוק את הבקשה שלכם, הם לא יבינו מה אתם רוצים, מי אתם, עוד פעם, רוב המידע צריך להופיע שם, אל תצפו שמהפגישה איתכם אתם תעבירו שם את כל המידע, לא, כל המידע צריך להופיע בתפסים, הפגישות עם הבודקים זה לחידודים, זה להכיר קצת, להבין טיפה יותר לעומק, אם יש להם שאלות הם גם ישאלו אותם שמה, אבל הם עושים את השיעורי בית, ולפני שהם מגיעים לפגישה הם קוראים את הכל, כדי שהפגישה תהיה עניינית, לא לבזבז את הזמן שלכם ולא לבזבז את הזמן שלהם.
דגש נוסף זה שעל כלל הנתונים בין המסמכים השונים להיות זהים. למשל, תקציב מבוקש. תקציב מבוקש, הוא יופיע לכם גם בטופס התקציב וגם בטופס הבקשה. למה? כי חלק מהתפסים הולכים, חלק מהם הולכים לבדיקה של רואה חשבון אצלנו, וחלק הולכים לבודק מקצועי, ולכן הם מופיעים בשני התפסים ביחד. הם צריכים להיות זהים. אם רשמתם בטופס התקציב שהבקשה שלכם היא לתקציב של מיליון שקלים, לא יכול להיות שבטופס הבקשה, בוורד, יופיע 2 מיליון. תהיו עקביים, התקופה, התקציב, הכוח אדם, הכל צריך להיות תואם בין כל התפסים שלכם, כדי שנוכל להבין בעצם מה אתם רוצים לבקש. אז זה מהבחינה הזאת. דבר נוסף זה המימון המשלים. בעצם כשאתם מבקשים מאיתנו בקשה, אתם מבקשים מאיתנו איזשהו תקציב כולל, שהוא גם כולל את החלק שלנו, את המענק שלנו, וגם מימון משלים משלכם. למשל, ביקשתם מיליון שקלים, והרשות אישרה את הבקשה שלכם במענק של, באחוז מענק של 50%, זאת אומרת שהרשות נותנת לכם מענק של 500,000, בעוד שאתם צריכים להביא מימון משלים של 500,000 נוספים. את יכולת המימון המשלים אנחנו בוחנים בעת הגשת הבקשה. זאת אומרת שגם אם אין לכם את הכסף בבנק, אתם צריכים להראות לנו מאיפה אתם הולכים להביא את המימון המשלים. המימון המשלים יכול להגיע ממשקיע חיצוני, מהשקעת בעלי מניות, מחשבון בנק, אם יש לכם שוטף, מההכנסות שלכם, הלוואות מגורמים חיצוניים או צפי לתזרים מזומנים. הדבר, הנושא הזה הוא חשוב, זה יכול להשפיע גם על גובה המימון שהרשות נותנת, גם האם אנחנו נותנים מקדמה או לא, וגם באופן כללי אם לאשר את הבקשה, כי אם אנחנו נראה חברה שמבקשת מאיתנו מיליון שקלים, אבל אין לה איך לממן את זה, אז זה לא משנה כמה כסף אנחנו, מה כספי המענק שאנחנו ניתן, היא לא תוכל להוציא את הפרויקט הזה לפועל, ויכול להיות שהוועדה בכלל לא תאשר אותו. אז זה משהו גם שאתם צריכים לחשוב עליו כשאתם מכינים את הבקשה. קצת על התהליך לאחר שהגשתם את הבקשה. בעצם הגשתם את הבקשה עוד פעם. עד הדדליין, אני מבקשת מכם, קחו כמה ימים אחורה, תגישו לפני. למה? המערכת שלנו כרגע עוברת שדרוגים, והיא לא הכי ידידותית למשתמש בשלב הזה. אני לא רוצה שעל זה שתתעקו עם איזושהי בעיה במערכת, לא תספיקו להגיש את הבקשה שלכם בזמן. קחו כמה ימים לפני זה, תמלאו את כל הפרטים במערכת המקוונת, תראו שאתם מצליחים לצרף את כל המסמכים והגשתם את הבקשה, כדי שאתם תוודאו שהיא הוגשה. כל קורה בכל מסלול, אנחנו נתקלים באותו ישראלי שרצה להגיש את הבקשה שלו 10 דקות לפני הדדליין, איחר את המועד ולא יכל להיכנס. חבל, אתם משקיעים הרבה זמן בכתיבת הבקשה, אני יודעת, אתם משקיעים בזה המון. גם אם היא הוגשה ב-12 דקה, אנחנו לא נוכל לקלוט את הבקשה הזאת ולא נוכל לבדוק אותה. אל תביאו אותנו למצב הזה מולכם, זה סתם לא נעים, לא לנו ולא לכם. אז אני חוזרת, ברגע שהבקשה שלכם הגיעה והגיעה בזמן, בעצם מחלקת קליטת הבקשות, בודקת את הבקשה, בוחנת שאכן הגשתם את כל מה שצריך, שאנחנו מבינים מה אתם רוצים לבקש, ואם הבקשה שלכם תקינה, אנחנו מעבירים אותה אחרי תהליך של בחינה מי הוא הבודק הטכנולוגי מצד הרשות שהכי מתאים לבדוק את הבקשה שלכם, שהכי מכיר את הטכנולוגיה מהסוג שאתם מבצעים, אנחנו מעבירים את הבקשה לבודק ולמשרד התקשורת שממנה גם הוא בודק. הבודק ייצור איתכם קשר כדי לקבוע איתכם פגישה. תהליך הקליטה אורך כ5 ימים, אתם תמיד תוכלו לראות במערכת המקוונת האם כבר מונה לכם בודק או לא, ואחרי שמונה בודק הוא צפוי ליצור איתכם קשר בתוך 2 שבועות כדי לקבוע איתכם בעצם פגישה. אנחנו גם נשלח למי מכם שבקשתו נקלטה, נשלח בדיוק מסמך שמסביר מה צריך להכין לקראת המפגש עם הבודק. אתם יכולים, זה נמצא גם באתר וגם להערכתי בדף מסלול, אתם יכולים כבר לראות שם מה יצופה, צריך להכין איזושהי מצגת, וגם הבודק כמובן ייצור איתכם קשר ויסביר לכם בדיוק מה צריך. הבקשה שלכם נבדקת, אני רק אגיד, כי צביקה כבר דיבר על הבדיקה של
אז אני רק יוסיף שלצד הבדיקה הטכנולוגית והרגולטורית, נעשית גם בדיקה פיננסית, על ידי רואי חשבון שלנו, יכול להיות שיצרו איתכם קשר כדי לקבל מידע או פרטים נוספים, אבל ברמת העיקרון יש בדיקה שלנו, בדיקה פיננסית, שבאה ובוחנת את היכולת מימון משלים של החברה, ולראות שמבחינה פיננסית יש אפשרות, החברה בעצם יכולה לעמוד בבקשה שלה. לאחר מכן, הבקשה שלכם עולה לוועדה. הבודקים, מה שהם עושים זה רושמים חוות דעת. החוות דעת הזאת עולה לוועדת מחקר, ומי שמחליט האם לקבל את הבקשה, אם לאשר אותה ולתת לחברה מענק או לא, זה ועדת המחקר בלבד. ישנן חוות דעת שיכולות להיות מאוד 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 טובות, אבל הוועדה תחליט כי מסיבה כזאת או אחרת היא לא מאשרת את הבקשה, והפוך. ולכן חשוב שתזכרו שהבודקים נותנים חוות דעת בלבד, אבל ההחלטה היא אך ורק של ועדת המחקר. ועדת המחקר מונה 4 חברים לפחות, ביניהם זה יכול להיות יו"ר הוועדה, עובד מדינה אחד ונציג ציבור אחד לפחות. כשהוועדה מקבלת בעצם את החוות דעת, היא קוראת אותם, מתנהל דיון, והיא מקבלת החלטה האם לאשר את הבקשה, ואם כן, באילו תנאים. אנחנו שולחים את התשובות, כאן רשום כשבועיים, אבל אנחנו צמצמנו את הזמן הזה, ומדובר בקבלת תשובות בתוך שבוע ממועד הוועדה. אנחנו מדברים על, כמו שאמרתי בהתחלה, על סדר גודל של 11 שבועות ממועד הגשת הבקשה, זאת אומרת שאתם צפויים לקבל את תשובות הוועדה באזור סוף דצמבר. תיק שאושר ממשיך לתהליך של הפעלת תיק, תיק שנדחה בעיקרון מסתיים הטיפול, יש אפשרות להגשה של דיון חוזר בתשלום אגרה, אני לא אכנס לזה פה. אני כן אשמח, אני בעיקרון סיימתי, ואם יש למישהו שאלות, אז אני אשמח לענות, זה יכול להיות גם שאלות לשאר חברי הפאנל שאיתנו. ענבר, את רוצה לנהל את זה? תודה רבה, עלה באמת דגשים מאוד מאוד חשובים. תוך כדי אלו שאלות, ובאמת עניתי כאן לכולם, כמובן שאפשר להמשיך לשאול שאלות דרך ה-Growth ו-Contact Us, הכל נמצא בדף המסלול. אני רוצה באמת להודות לכולם, לכל חברי הפאנל. אנחנו כאן ברשות רואים בפריסת התשתיות של הדור החמישי, זה יכול להוביל לגידול בתמ"ג, גידול בפריון, עלייה במדדים סוציו-אקונומיים נוספים עבור כלל המשק, ואנחנו נשמח שאתם תהיו חלק מהעלייה הזאת וההליך הזה. אז המון המון תודה. להתראות. בהצלחה. בהצלחה לנו. תודה רבה.